מאז שעות הבוקר נרשמים ברחבי הצפון עומסי תנועה כבדים. אלפים עושים את דרכם לכאן, לאתרי הבילוי והנופש. ומה שמדהים הוא שרק לפני יומיים, לא רחוק מכאן בחרמון, ירד שלג. והנה, זו התמונה עכשיו. אנשים שוחים במים, נהנים בנחלים וגם עושים קייקים. הבשורה הגדולה של החופש הזה היא הכינרת. 15 חופי איגוד ערים כנרת, מחצית מהחופים הפכו חופים שקטים. זאת אומרת שאסורה שם השמעת מוזיקה. בכל מקום הצפון מציע המון המון בילויים, המון אפשרויות, פסטיבלים, ערבי שירה, הרבה מאוד טיולים. רק תבואו. יש לנו ארץ מדהימה, יפה, לא צריך לנסוע רחוק. נהנים מאוד מאווירת החג, להיות עם המשפחה. זו הפעם ה-28 שכאן ברחבת תיאטרון חיפה מתקיים הפסטיבל הבינלאומי להצגות ילדים. בכל שנה באים לכאן אלפים, ועיניכם הרואות גם השנה יש כאן המון בני אדם, ילדים, הורים, סבים וסבתות, משפחות שלמות שבאו לכאן לחיפה. הפסטיבל השנה הוא בסימן 70 שנה לעצמאות ישראל. הרבה מאוד יצירות מהעולם, יצירות לרחוב, באוויר הפתוח, שבאמת הגיעו מהרבה מאוד מדינות. חוץ מאבא, כולנו פה. ברוכים הבאים לפסטיבל הלגו כאן במרכז תל אביב בשרונה, אבל הוא אחד מיותר מ-130 פסטיבלים מהרצליה ועד ראשון לציון, כלומר גוש דן כולו, גם היום ובכלל בימי חול המועד, פשוט מלא בפסטיבלים שונים, מה שאתם רק יכולים לרצות ולדמיין. אלפים רבים הגיעו היום למרכז תל אביב, אבל גם כמובן לחופי הים, אזור הנמל, אזור רחוב ביאליק בתל אביב ובית ביאליק עצמו, וגם כמובן נווה צדק. אנחנו באנו לספוג קצת תרבות. באפול האל? עובדים על זה. אבא גם עזר לי וגם אמא. מי הכי כיף לו? אני. לאלמה. כאן בעיר דוד יש לא מעט ציורים וסדנאות, בעיקר סדנאות שמדמות פעילויות שנעשו כאן בעיר העתיקה. יש כאן כבר עשרות ילדים. אגב, יש כמובן עוד עשרות אתרים ברחבי העיר שמציעים פעילויות לכל המועד, לילדים, במוזיאון המדע, אפשר למצוא. כל אלה שלך? כמעט, כן. כולם שלי וגם החברים פה, ואנחנו נהנים. יותר כיף חול המועד או יום רגיל? למה? כי זה חפש. לאמא יותר כיף חול המועד? גם לדרום הגיעו הרבה מאוד מטיילים שלא חששו מהמתיחות, ורק כמה מאות מטרים מהגבול מילאו כאן את החורשות והפארקים, בזמן שחיילי צה"ל ממש לא רחוק מכאן המשיכו בהיערכות כדי למנוע ממסתננים אפשריים לחדור לשטח ישראל. מסתכלים קצת על התצפית, בדיוק אמרו לנו שהיה גם בעזה קצת, הם עשו שם אוהלים, קצת ניסו לעשות הפגנות.